רדיו קול אחר. חדש, קאבר של אליעד יחד עם הסאונד המדהים של רבע לאפריקה. התחלה חדשה. כן, אז הבטחתי לכם, אם כבר דיברנו על רבע לאפריקה הזאת, להקה שהייתה לה חתיכת שנה, יקיר ססון, שלום. אהלן, תשמע, אני חייבת לעשות איתך גילוי נאות, אפשר? בטח. אני פגשתי אותך בהודו. לפני שנה בדיוק, כשהתחילה השנה החדשה. וישבנו וככה דיברנו על רבע לאפריקה, ומאז אני רק פרועה פיצוץ של דברים, השנה הזאת הייתה פשוט משוגעת בשבילכם. אז מה סוד הקסם? רגע, איפה נפגשנו בהודו? תזכירי לי. אני יכולה לדון על זה איתך רבות, בקטגלה בעיקרון. וישבנו אני, אתה ואשתך המדהימה, וגם בעלי המדהים, ודיברנו על רבע לאפריקה, וסיפרת ככה שאתם להקת אתנו גרוב וזה, ורציתי לדעת, איך הייתה לכם שנה כזאת, כזאת מדהימה? עבדנו. שחררנו אלבום השנה, ועשינו הקלטות, והיו כל מיני שטאפים מגניבים. וכן, הרי לך התוצאות, הדרך... תראה, זה לא שלא עבדתם קודם, כן, אתם קיימים מ-2014, השנה כבר 2017, ואתם מנסים בכל הכוח וגם נכנסים, רוצים לעבוד איתכם זמרים מאוד מאוד גדולים, היה לכם שיתוף פעולה עם קרולינה, אם אני לא טועה בהופעה, כאילו, פונים אליכם? פונים אלינו, אנחנו פונים, בדרך כלל ההופעות תומכות ברוחים, אז הן יוצרות את הקולה, ואנחנו בוחרים את מי להביא, את מי להארח. ויוצאים דברים מגניבים. זאת עבודת חייך? הייתי אומר שכן, לגמרי. אתה מבסוט מהעשייה המוזיקלית. אני מבסוט, אני אוהב לעשות, אוהב לעבוד על חומר חדש, אוהב ליצור. אני אגיד לך מה, רוב האומנים פשוט יגידו לנו, כן, זה נורא קשה, לא ממש מעריכים מוזיקה טובה בארץ, כמעט לא מגיעים להופעות, לא מצליחים להתפרנס מזה כמו שצריך, ואתה נראה שמח, עד השמיים, כאילו. כל הופעה שלך גם אתה נורא שמח. ההופעה האחרונה היה לי יום הולדת, וזה היה בקוליה. מזל טוב! אז אמרנו, יאללה, סיבה למסיבה, ועשינו הופעה של רבע לאפריקה, וזה היה באמת טירוף. מלא אנשים באו, גם באו לכבד אותי ליום הולדת, וגם להופעה של רבע לאפריקה, אז מה יכול להיות יותר מזה? אז הקהל שלכם כבר לא מורכב רק מהחברים שלכם שבאים לפרגן, כבר יש המון קהל מעריצים, נכון? ברוך השם, כן, זה מה שקורה, ותמיד אנחנו רואים פרצופים חדשים שבאים ומתחברים למוזיקה ורוקדים ומתחברים לעניין. עכשיו אתה מסתובב ביפו ואנשים מזהים אתכם כבר? פה, ברדיוס של השכונה אני מאוד מוכר. אני שעושה את הרעש. הרעש המוזיקלי. אני אגיד לך למה אני שואלת, כי יש לכם הופעות עכשיו בחול, נכון? הזמינו אתכם לצאת לסיבוב הופעות. אסיה, מדהים. איפה? בדרום קוריאה וביפן. וואו, איך מתכוננים לזה בכלל? מה, תשירו בעברית כאילו? נשיר בעברית, כי אנחנו שרים בעברית. נכון. נלמד כמה מילים בדרום קוריאנית וגם ביפנית. יש לך משהו כבר עכשיו? לא זוכר, זאת שאמרו לי ביפנית, אבל עוד לא שינלנתי. יש זמן, זה עוד איזה חודש ומשהו. תתחיל לשנן. אבל כן, נעשה חזרות גם לעניין, ובאמת נהדק הופעה שתהיה מותאמת לאירועים האלה. אני יודעת שאתה שר, אני יודעת שאתה במקימים של הלהקה, אתה גם כותב את המילים, אתה כותב את הלחן, איפה אתה נמצא מבחינת העשייה המוזיקלית מאחורה? אני ואליסף, אליסף בשארי, שותפי לדרך המוזיקלית, כותבים ומלחינים ומאבדים את כל השירים, ואז אנחנו מעבירים את הכל לנגנים, ללהקה, ומגבשים את זה ביחד. זה בדרך כלל מה שקורה ומה שקרה עד עכשיו. עכשיו בוא תסביר את המושג אתנו גרוב, שככה אתם מגדירים את עצמכם. האמת שאתנו גרוב זה עוד איזה נגזרת של האפרו-ערב, או בקיצור אפרב, כי המוזיקה שלנו היא מוזיקה אפריקאית ערבית. כן. יש בה גם ג'אז ופאנק, אבל הבסיס שלה זה ארבעה מרכיבים האלה.
תוך זה נכנס גם האתנו. אתה בכלל חי אתנו, אשתך צרפתייה, נכון? זה כאילו נכנס לתוך החיים שלך. השילוב תרבויות, מה שנקרא. שילוב תרבויות, כן. אני קולט ששילוב תרבויות זה אני. תספר לנו קצת על הסינגל החדש, שיוצא ממש עכשיו, יצא לפני שבוע, נכון? נכון. זה סינגל, שיר מאוד אהוב, שכתבנו אותו, אפרופו הודו וזה, אז לפני איזה שנתיים וחצי, שיסף חזר מאיזה סיבוב בהודו. אז לא נפגשנו הרבה זמן, ופתאום ישבנו, חזרנו להנג שלנו, וסתם כזה התחיל ג'ימג'ום, וכזה יצא, זה תמיד אותו סיפור, ומשם השיר פשוט נשפך לנו. אנחנו כבר נשמע אותו כמובן, נשמיע אותו, אבל קודם אני רוצה, אחרי שאתה, אפשר להגדיר שעברה עליך שנה מאוד מוצלחת, תשע"ז, קודם כל, מה אתה מאחל לעצמך לתשע"ח? אז אני מאחל שיהיה אפילו יותר טוב, ושנוציא עוד אלבום, ושנעשה המון מוזיקה, מוזיקה טובה, שנהיה מרוצים עם עצמנו, שאני אהיה מרוצה עם עצמי, מהדברים שאני עושה והדברים שאני מביא לעולם, ואת כל הטוב. זו תמיד שאלה כללית כזאת, נכון? תמיד שואלים, מה אתה מאחל עצמך, שיהיה לי טוב, שאני אהיה מבסוט, שאני אצליח. מה החלום הכי גדול שלך? לאן, כאילו, יעד אמיתי? חלום של שרוצים להגיע אליו. לא יודע, גרמי, כל הפרסים האלה, אני חושב עליהם. יאללה. זה, אתה יודע. חמש שנים. לחלום גבוה, אז כן, להביא את העניין באמריקה ויפן ובכל העולם. מאחלת לכם. שתהיה אחלה תשע"ח, ואנחנו נשמע את עוד תמיד אותו סיפור. אז אני מאחל לכולם שנה טובה. תזכרו שתמיד, באמת תמיד, בכל סיפור זה אותו סיפור. בדוק. יאללה ביי. זה תמיד אותו סיפור, רק באווירה של משהו אחר. רדיו קול אחר.